גבירותיי ורבותיי, צהריים טובים. בחוג למקרא של האוניברסיטה העברית לימד במשך שנים פרופסור ממוצא גרמני בשם הרב פרופסור יצחק אריה זליגמן. הוא אמר שמי שמלמד בין 2 ל-4 הוא ברברי. אנחנו בדיוק נופלים בתחום הזה, אבל מאחר אנחנו עוסקים ביהודי שבא ממזרח אירופה, אז זה בסדר. יש לנו היום מושב שיש בו שניים מתוך שלושה דוברים, השלישי נבצע ממנו מלהגיע לכנס. אנחנו יוצאים בהדרגה מחוץ לגבולות של ההגות עצמה ונכנסים לתחום של השפעותיה, השלכותיה על חוגים קרובים יותר או קרובים פחות. ושני מרצים ידועי שם בפנינו היום, הרצאה אחת באנגלית של פרופסור לורנס קפלן, הרצאה שנייה של פרופסור חנה כשר בעברית אני מניח. ואנחנו נתחיל עם ההרצאה הראשונה. פרופסור לורנס קפלן כתב שורה ארוכה של מחקרים חשובים מאוד בתחומים רבים בחקר מחשבת ישראל, החל בימי הביניים באופן בולט הרמב״ם למיטב הבנתי, כמו על פילוסופיה יהודית נוספת, קבלה, ועד לעת החדשה עבור במשה מנדלסון, ואפילו הייתי אומר במונחי מחשבת ישראל העת החדישה ממש, הרב קוק, הרב יצחק קוטנר, הציונות הדתית ושורה של דברים רבים אחרים. הוא ערך לפחות שני ספרים שאני מכיר, אחת על משנתו של הרב קוק, השנייה על מחשבתו של מיימונידיס. ולפני זמן קצר, וזה לעניין הכנס שלנו, יצא מאמר שלו שסוקר את מקומו של הרמב״ם במשנתו של הרב סולובייצ'יק. אז זה כדאי וחשוב לראות. אני מזמין את פרופסור קפלן לשאת את הרצאתו בנושא איש האמונה הבודד במחשבה האורתודוקסית המודרנית בעצמננו. תודה רבה. תודה רבה דוקטור קפלן על מילות הפתיחות שלך, מילות הפתיחה שלך. בכל אנשים, אנחנו מדברים היום על ההשפעה של איש האמונה הבודד של סולובייצ'יק מתוך המאמרים המרכזיים שלו, איש האמונה הבודד ואיש ההלכה שנכתב בעברית וביקשתי מרחם. בהחלט המפורסם ביותר הוא איש האמונה הבודד. המאמרים והפתוס והלהט שלהם והפרשנות הנפלאה של שני סיפורי הבריאה, העומק והרגישות של התיאור של אדם הראשון והאדם השני והעבודה הטבעית שמשויכת אליהם, ובסופו של דבר ההבנה העמוקה של הציביליזציה בת זמננו, כל המרכיבים האלה חוברים יחד כדי לפרסם את המאמרים האלה. ובנוסף לכך יש פה עומק פילוסופי יש בהם שלא כמו שלושת המאמרים האחרים, הם לא כל כך מאיימים ומבריחים אולי את אותם אנשים אינטליגנטים שבין קהל הקוראים. היום אני אנסה לבחון כמה הוגי דעות שהשתמשו בחומר הזה, במאמרים האלה. אולי החשוב מביניהם הוא הרב סטוד דייוויד הרטמן, ואכן המוקד העיקרי של העבודה שלי יהיה על השימוש של הרטמן באיש האמונה הבודד בכתבים שלו. ובאופן מיוחד אני רוצה להראות כיצד הדיונים שלו באיש האמונה הדתי יכולים לתאר אותו כאורתודוקסיה שמאלנית. אבל לפני שאתחיל בניתוח שלי, הייתי רוצה לדון בקצרה בשימוש במאמר על ידי דייוויד שץ, גם הוא תלמיד של הרב ודובר מוביל של זרם מרכזי של האורתודוקסיה בצפון אמריקה, ושירלה לסקי שהוא
תלמיד מלומד ישראלי, שץ. שץ כתב מאמרים מצוינים על הרב, וכאן אני אשתמש בשימוש שהוא עושה באיש האמונה הדתי כמאמר שיש בו מאמץ מאוד ברור להתמקד על הצד המעשי, כלומר באיזו מידה יש להשתמש בתיאוריות כדי למעשה לשרת מטרות מעשיות בחיינו. כהשץ מגדיר את המטלה שעומדת בפנינו כפרספקטיבה שמאפשרת לנו להיכנס למדעים שיעזרו לנו להסביר לעצמנו מדוע התורה חשובה ומדוע יש להשתמש בה כמשהו שכזה. אפשר להראות שיש לקבל את השיטות המדעיות כדי לשפר את מצבו של האדם כתהליך שהוא דתי ולא חילוני. שני ההוגי הדעות החשובים שיכולים לספק לנו חומרים, אומר שץ, הם הרמב״ם והרב סולובייצ'יק. בהקשר הזה שץ, כמו הוגי דעות אחרים, יעקב לוצטיק ושפירה, מתמקדים על אדם הראשון, והתיאור של סולובייצ'יק, התפקיד שלו שלמעשה להשתלט על הכוחות הראשונים, למעשה נוגעים לתפקידו של האדם השני שהוא יותר מטאפיזי. זאת הדעה של הרב. הטכנולוגיה סוללת את הדרך למעשה למלא את המצוות, לשאת את האחריות ולהעבירה לאחרים, ולהגביר את המודליות של שיפור הרווחה ולהגדיל את טווח האחריות של האדם, ולמלא את האידאל של אימיטטיו די, לחכות את האל. אני זה אתה קראתי את ההגדרה של דבר כדבר תורה, שגם הוא אימיטטיו די. שץ באופן נכון מציין שאנחנו יהיה יומרני לפרסם את התזה הזו לפסק לכל היהודים שיש לעסוק באותם מקצועות שמיועדים לשיפור מצבו של האדם, אבל האחריות של האדם לפחות תיצור ראשית רשות לכל אדם ואדם להעסיק את עצמו בשיפור חומרי של העולם באמצעים טכנולוגיים, ובנוסף לכך המין האנושי צריך לעשות זו, ובכללו העם היהודי. בכך הייתי רוצה להוסיף שבנוסף לכך משתמע מכך שכל אדם הוא איש אמונה, גם אם הוא לא מעסיק את עצמו בתחומים האלה, אבל הוא צריך להזדהות ולהיות חלק מאותה קהילה רוחנית. הוא חייב להזדהות ולהיות חלק מאותה ציוויליזציה מערבית. שץ מבחין בחידוש בתפיסה של הרב. הרב טוען לקבלת העולם ומדבר על היחס החיובי של ההלכה למדע הרפואה, אבל באותה מערכת יחסים חיובית שץ אומר שהגישה המסורתית שהיא לא כל כך מתלהבת מהטכנולוגיה יכולה להגיע אולי למסקנה הצרה שההלכה דורשת רק לשימוש מהידע הקיים כבר כדי למלא ולקיים את האחריות של האדם. אבל עבור הרב אין בזה די. הרב קורא הוא מתייחס או למעשה מסיק מסקנה רחבה יותר, שלמעשה יש לגייס את כל מי שרק אפשר כדי להשתתף באותו מסע רחב יותר של מחקר מתקדם ומתמשך כדי להגדיל את המודליות ולשפר את הרווחה ולהרחיב את הרווחה בעתיד ואת הטווח של האחריות של האדם בעולם. אני מאמין שבאופן כללי הניתוח של שץ לאדם הראשון של סולובייצ'יק הוא מדויק. אני בהחלט מזדהה
עם דברם, אבל אני טוען שהדרך שבה סולובייצ'יק מסרטט את אדם הראשון, שץ מגדיר מגזים את המאפיינים החיוביים ולמעשה מתעלם מהשלילים. שץ מייחס לאדם הראשון דחף אתי ומוסרי שלמעשה לא נמצא במאמר, ולמעשה הוא עולה על חלק מהדברים שמיוחסים לאדם השני. אדם הראשון מעורב ביצירה פעילה, ובכך הוא מגשים את ואתה תלך בדרכיו, אבל אי אפשר למעשה לבסס את זה. אכן, אם אתה תודה של האדם, של הרב מתייחס לאדם הראשון, אבל הוא לא מצטט את ואתה תלך בדרכיו, הוא מתייחס אליו כאל, בדיוק כמו שהאל הוא יוצר, גם אתה תהיה אדם יוצר, אבל אין לזה שום משמעות מוסרית איש האמונה הבודד. הוא לא מצטט את ואתה תלך בדרכיו, משום שאכן יש לזה משמעות מוסרית. בדיוק כמו שאתה תהיה רחום, גם כמו שהוא רחם, האל הוא רחום, גם על האדם להיות רחום. שץ מתייחס להנחה שאדם הראשון בונה בתי חולים ומוצא פתרונות רפואיים ומעמיק במחקר, אבל אדם הראשון עושה את כל הדברים האלה כדי להגיע למכובדות, לכבוד, לא מתוך דאגה מוסרית. הוא מתעלם מהטענה הברורה של הרב שהמצפון שלו מונע לא על ידי הרעיון של הטוב, אלא מתוך תחושת חובה. שוב, אם אני אצטט, הוא תמיד למעשה הנורמה המוסרית האמיתית נמצאת רק באותה קהילת הייעוד והאמונה. הוא למעשה מבצע מעשים של חסד, אותו אדם ראשון, אבל הרב אף פעם לא משתמש במושג חסד ביחס לאדם הראשון. אדם הראשון, המנדט שלו בעיני האדם הוא, בעיני הרב הוא אחריות מכובדת. אין הדבר בא לומר שהוא יוצא כנגד, שמעשים כמו בניית בתי חולים הם לא מעשי חסד, אבל הוא טוען שהנורמה המוסרית אמנם נמצאת בקהילת האמונה של אדם השני, ההגשמה שלה למעשה מתרחשת כמעט לגמרי בקהילה של אדם הראשון. האדם הקונקרטי, איש האמונה הקונקרטי, הוא גם אדם ראשון וגם אדם שני, אבל מה שיש לומר הוא הדברים הבאים. תחשבו על רופא שהוא איש אמונה, שני האדם הראשון והשני מחוברים בו, הוא גם מציל חיים, הוא גם בונה בתי חולים, אבל מה מניע אותו לפעול כך, ומה נותן לו את האפשרות לפעול בדרך הזאת? אדם השני, כמו האדם השני, הוא מונע בגלל עניינים מוסריים, דאגות מוסריים, שנובעות מתוך אותן נורמות שקיימות בקהילת האמונה, שאלה הוא שייך. כמו אדם הראשון, הוא מונע לעשות זאת מכיוון שהוא רוצה להגיע לקיום מחובר לעצמו ולכל אותם אנשים מכובדים בקהילה. אבל מה שמאפשר לו לעשות את הדברים האלה, לדעת את הידע, הוא, בין שהמניע הוא כבוד או מוסר, הוא למעשה לממש את המיומנויות שניתנו לו על ידי האל. כלומר שהוא צודק בכך שהוא משתמש באיש האמונה הדתית כדי להתייחס לכל אותו אותם קשרים שבינו לבין קהילת המדע. הוא יכול אפילו היה להקצין בדבריו ולומר שהדיון של הרב באותו אדם קונקרטי שמשלב בתוכו את שני את האדם הראשון ואת האדם השני. רולסקי ב מאמר ששלחה לי אשת האמונה הבודדה מעלה את הרעיון של עצמי וקהילה כמו שני אדם ראשון ואדם שני, ומפרשת את זה בצורה פמיניסטית, מוסרית ופוליטית, משום שבגלל מגבלות זמן אני פשוט לא אכנס לעומק על ההיבטים הפמיניסטיים, אלא רק בהקשר הזה, אולסקי מציינת שהרב בהתייחס לאדם וחווה בסיפור הבריאה השנייה,
למעשה מעניק לנשים פנימיות שלמעשה לא מתוארת בשיח הפוליטי, והיא טוענת בנוסף לכך שהוא לא עוסק בניתוח מגדרי, אבל ברור שמה ששולט באדם הראשון הוא דמות יותר גברית, והאדם השני הוא טיפוס יותר נשי. מכאן נובע, כפי שרולסקי אומרת, שהרב אומר שאנשים טובים, אנשי אמונה, כלומר גברים ונשים, צריכים להיות גם אדם ראשון, גם אדם שני. הוא אומר שכל אנשי האמונה צריכים להיות זכרים ונקבות כאחד, שיהיה בהם צד זכרי וצד נקבי. הוא צריך להיות לא איש האמונה הבודד וגם לא יש את האמונה, אלא מעין אנדרוגינוס בודד. בסופו של דבר היא מציינת שהרבה מאוד מהביקורת של הרב של אדם הראשון והסביבה הטבעית שלו שנוצרת לשטחיות שלו, לתחושת הניכור שלו, משקפת קריטיקה תיאוריונים של חברה ליברלית. לא מדובר כאן על גברים לא מוסריים או מוסריים ונשים מוסריות או לא מוסריות. מדובר על איזון בין אותן איכויות גבריות ונשיות של אדם ראשון ואדם השני. כאן יש לנו פרדוקס. הרבה אנשים שהולכים פי המסורת משייכים את הפמיניזם עם האתוס הראשון של הגשמה עצמית ושל ההדרה עצמית, אבל בדיוק התיאוריה הפמיניסטית היא זו שמקבילה לדברי הרב ועומדת על כך שבחברה בת זמננו חשוב יותר מכל האוטונומיה, העצמאות וההתרחבות, חבות, ויש להשלים אותן ולאזן אותן על ידי הקרבה עצמית, על ידי הגבלה עצמית וטיפול. כלומר, כפי שאמר הרב, יש לאזן את אדם הראשון באמצעות אדם השני. אותו קונפליקט או עימות של רעיונות פותח דרך לשיח מגדרי ש נוטה לכיוון של למעשה ישוע או גאולה. אני רולסקי נעשה בצורה מאוד מאוד רגישה. אם אני מוצא איזושהי חולשה במאמר שלה, הוא לא בהשוואה אלא בתפקיד של אלוהים בייסוד קהילת האמונה, קהילת הברית. יש לנו כאן שלושה משתתפים, אדם, חווה ואלוהים, והיא אומרת מה תפקיד האלוהים, והיא מצטטת מאיש האמונה הדתית. בהתייחס ל... יש לנו כאן נס שמתרחש בשתי רמות. יש לנו את ההתגלות האלוהית ואת המצב האנושי, שיש כאן ההתגלות גם של האדם עצמו. הכניסה לא... אותו תהליך דיאלקטי מערכת היחסים האמונית שקשורה בברית נעוצה סביב ההתגלות האלוהית שמציבה מגבלות שבלעדי העולם לא יכול היה להתקיים. אולסקי מתייחסת לרעיון של צמצום, וכך כדי להגדיל את הטיעון שלה, בדיוק כפי שהיצירתיות של אדם הראשון מוגבלת למול יצירתיותו של האל, כך אדם השני והחיקוי שלו של אלוהים גם הוא מוגבל מול אלוהים. נכון, מה הדברים שנכונים לגבי אלוהים נכונים לגבי האדם. אדם השני הוא בעיקר נשי, אדם הראשון הוא בעיקר זכרי. אני לא מסכים לכך. הקשר של אלוהים לקהילת הברית אינו כפי שרולסקי אומרת אלא התגלות אלוהית, אלא התגלות של חוק אלוהי. יש לנו כאן תפקיד מרכזי בייסוד קהילת הברית, מדובר על נורמות אלוהיות. אני אצטט רק את הדברים החשובים שלמעשה מבהירים את אותו
ציטוט של רולס, כי אני מצטט מהגג, רק כאשר אלוהים יוצא מאותו אנונימיות טרנסדנטלית ונכנס לתוך אותה קהילה, ברור מדוע צריך כל כך הרבה שימוש במילון כדי להבין מה נכתב שם, אבל רק כאשר האלוהים יוצר מתוך האנונימיות הטרנסדנטלית, עד כל זה נשמע כמו צמצום, ונכנס ולמעשה מעניק לאדם משימה מוסרית, רק אז האדם יכולים להגיע אל הדרך המחויבות שבתפילה, הפעולה המשותפת ביחד. אני מניח שנובע מכך שהאלוהים היצירתי שמחכה אותו, האדם הראשון וגם האדם השני, הם שניהם זכריים. הברכות וכל השאר ביהדות כן מכירות בחלק האחר של ההקרבה העצמית שנוגעת יותר לצד הנשי. לסקי צריכה להרחיב את המאמץ שלה ואת ההנחה שלה כדי לחבר את התפיסה של הרב לגבי העצמי והאלוהי לתוך אותו דיאלוג של נראה כיום בכתבים פמיניסטיים. וכעת אני אעבור לדייוויד הרטמן. הרטמן מדבר על איש האמונה הבודד בשלושה מקומות, בתגובה של סולובייצ'יק למודרנה, על האחריות סולובייצ'יק, הסינתזה שלו בקהילת הברית והמורשת התיאולוגית של הרב סולובייצ'יק, ובכל אחד מהמאמרים האלה הפרשנות שלו את איש האמונה הדתית משקף תיאולוגיה פילוסופית בעייתית שהוא עסוק בה בעבודה שלו. אחד הדברים המרכזיים באוסף המאמרים הראשון של הרטמן הוא המתח שבין ההלכה להיסטוריה ככאלה שמתווכים את מציאותו של האל. התגובה של סולובייצ'יק למודרנה, הוא מתייחס על הדרך של איש האמונה הדתית הבודד. מדובר על קהילת הברית ועל התפילה שלה. הרב מסביר שהרבה שלמעשה ישנה אי הסכמה לשתף פעולה עם ההיסטוריה האכזרית, והשיתוף בין אלוהים לאדם צריך להמשיך אם אלוהים אינו קורא עוד לאדם, האדם צריך לקרוא לאל. איך בכלל יודעים שאלוהים מקשיב לתפילות שבכלל מעניינות את תפילותיו של האדם? למעשה, יש כאן סירוב לוותר, הדיאלוג חייב להמשיך. אני שמעתי את הרטמן מעלה את השאלה הזאת בהרצאה במונטריאול, ושוב, התורה שבעל פה שלו הוכיחה את עצמה כהרבה יותר דרמטית ובעלת עוצמה מאשר התורה בכתב. הוא חזר שוב ושוב על האמירה שאסור לוותר ולהיכנע. אם הוא כאן, אני מצטער... אני מתנצל מראש, אבל זה נאמר כך. האיש הקהילה לא מסרב לוותר. מי הם בכלל? למה אתה מתכוון? למה אתה מתכוון בכך? אישה, נניח בעל של אישה עוזב אותה, והיא לא מוכנה לקבל את את רוע הגזרה. מה למעשה קורה כאן? דרך אגב, אני מתנצל על הדוגמה הגרועה. אלה הדברים שאמרת בהרצאה הזאת. הרבה דברים שאמרת לי, אתה לא זוכר שאמרת לי, אבל אני זוכר אותם. אני הייתי רוצה להגן עליך. אני לא אתן את הדוגמה של כל מה שאמרת. אני רוצה לשמור עליך. אבל אם אנחנו נחזור למאמר, החוק למעשה יש לקבל את הדברים גם כאשר ההיסטוריה היא לא מובנת, והרטמן אומר שאיש ההלכה והמחויבות שלו לחוק הופכת אותו להיות מחוסן בפני ההיסטוריה.
לאור השואה והקמת מדינת ישראל, העם היהודי נכנס להיסטוריה מתוך תחושת נקמה. הרטמן מסכם את מאמרו בכך שהאם הכוח המפוקח של ההלכה יכול להתחבר בצורה כזו עם הדרמה של שיבת העם היהודי לאדמתו. בצורה מאוד טובה נשאלת השאלה הזו. אבל האם נכון שזוהי הדרך הרוחנית של איש ההלכה? האם הרגישות ההלכתית מרגישה נוח למול ההיסטוריה? ראשית, הרטמן מתעלם מהמאמר כל דודי דופק, שבו הרב אומר שאלה מציג את החסד ואת החסד שלו סביב הקמת המדינה. כל דופי יותר אולי משמעותי מכך, האם הרב לא טוען באיש ההלכה ושהמטרה שלו והמטרה הראשונית שלו היא למעשה להתייחס להיבטים האמפיריים של המציאות, והמטרה היא לא לברוח מהעולם אלא לכבוש אותו ולקדש אותו? הרב אומר בכמה מהמאמרים שלו, על אף האופי החילוני של החברה, יש בה הרבה מאוד אתגרים שניצבים בפני החברה הדתית וההלכתית, להראות שההלכה אפשר ליישם אותה בחברה היהודית, במדינה היהודית המודרנית. הרטמן צודק שאיש ההלכה עבורו ההיסטוריה אינה מעבירה את האלוהים, אבל ההיסטוריה עשויה להיות חשובה לא בגלל שהיא מטווחת את קיומו של האל, אלא מבחינת האתגרים ההלכתיים וההזדמנויות שהיא מציבה. סם דרשוויץ אמר אתמול שכל דור יש לו אתגרים שעומדים בפניו שלגביהם אין תשובות הלכתיות ברורות. האתגרים שהוא מצטט תוכניות הלימודים בתי הספר היהודיים לגבי יהודים דתיים וחילוניים, יחסים בין יהודים ללא יהודים, לא מדובר בפמיניזם, אבל כאן שוב הנקודה היא שההיסטוריה נעשית חשובה עבור הרב, משום שכל דור יש לו את ההקשר ההיסטורי שלו, והוא נתקל בבעיות אחרות. הדיון שלי של אותה קהילת ברית חייב להיות מאוד קצר, משום שהוא למעשה מציג אנתרופולוגיה של היהדות, של מסורת יהודית, שלמעשה מעודדת יהודים להתנהג בחוות, באותה מערכת יחסים עם האל. אנתרופולוגיה שכזו אפשר למצוא אותה באיש ההלכה, אבל הוא מבקר מאוד את איש האמונה הבודד על ההגדרה העצמית שלו, ובאופן מיוחד הוא מוטרד מהטענה של הרב שיש לקבל ללא שאלה את התביעות הלא מוסברות, הלא מובנות של האל. הרטמן למעשה עומד או מציב גישה סותרת במידה מסוימת לרמב״ם. הרמב״ם שלו, כמו הרב, כפי שטענתי כבר, אין ערך דתי לצייתנות לשמה. הביקורת של הרטמן על הרב היא נוגעת לאותה הקרבה עצמית, למוגבלות העצמית, ההדגשה שלו של התנהגות מכובדת למעשה אינה נוגעת לחלקים של ההקרבה העצמית והפמיניזם שאליהם מתייחסת רולסקי, או כפי שיובל שירלו אמר אתמול בערב. הייתי רוצה לפנות בסופו של דבר לספר האחרון של הרטמן, שהחלק הראשון שלו מוקדש לרב, אהבה ואימה במפגש מול האל. בעבודה הזו אולי הסקירה הטובה ביותר של הגותו של הרב, מדובר למעשה
בגישתו של הרמב״ם מהדרך האוניברסלית, בגישה האוניברסלית לאלוהים, לאור הדברים האלה הוא מאמת גישה מאוד חיובית לאדם השני. הוא מתייחס לדבריו של הרב לגבי אדם השני וקהילת האמונה האוניברסלית, והוא מאמת את האוניברסלי עם הפרטיקולרי היהודי. הוא לא מתאר רק את ההתפתחויות ההיסטריות שבהם העם היהודי נעשה העם הנבחר, אלא שבו כל אדם דתי רואה את התבטאות החיים הדתיים בחייו. הברית היא מסגרת שבה ישנה מערכת יחסים עמוקה ופעולה של הקרבה ומערכת יחסים אישית עם אלוהים. הרטמן מתמקד בהקשר הזה על אדם השני ועל היחסים שלו, ויש לשלב אותם במסגרת הלכתית יהודית, ו למעשה לא מעמיק בכל מה שקשור בהיבטים האחרים. קהילה שכזאת יכולה להיות להיווצר רק כתוצאה מפעולה של האל. כלומר, יש לנו כאן מערכת יחסים שהיא חשובה, והיא לא מעצמה יכולה להיות מספיקה כדי להקים כזאת קהילה. רק כאשר למעשה יוצא האל מהאנונימיות הטרנסנדנטלית ולמעשה ממלא את האדם במוסר אתי, רק אז תוכל להיווצר אותה קהילת ברית אלוהית. הרטמן טוען שיש כאן הגזמה במימד החווייתי של אותה קהילת ברית. ישנם שני שלבים בחוויה של אדם השני. החלק הראשון הוא אותה חוויה רוחנית ראשונית, והשנייה זה אותה ברית. החלק הראשון החווייתי הוא סובייקטיבי. חוויית ההתגלות נחוות על ידי האדם, אבל היא אפשרית רק כתוצאה מהאירוע האובייקטיבי של התגלותו של החוק האלוהי. הדבר החשוב ביותר זה שאותו אירוע התגלותי הוא זה שמאפשר את היווצרותה של קהילת הברית. הרטמן מתייחס לאחריות. הרטמן, אולי יש כאן אימות של הרטמן הראשון לעומת הרטמן השני, כפי שהוא התגלה בספר השני שלו. איך, בשאלה הראשונה שלו, איך בכלל אפשר לדעת שאלוהים מקשיב לתפילותיו של האדם? כלומר, אותם נורמות יהודיות מאפשרות למערכת היחסים הזאת עם האל, ומאפשרות את התנועה, גם את התפילה, גם כשלא יודעים שהאל אכן שם ומקשיב. אבל האם אותו פעולה של הקרבה והתכמיהה למערכת יחסים עם האלוהים, כפי שהיא באה לביטוי בתפילה הקהילתית, האם זה נעשה אפשרי כתוצאה מהתגלות החוק שמספקת את הבסיס למערכת הזאת? אותה קהילת ברית שנוצרה על ידי האדם תמיד ולנצח תלך על פי אותה קהילה שהוקמה על ידי האל. איש האמונה הדתית הבודד, יש בו איזון עדין מאוד, כי הברית החיה יש בה מחויבות לפורטרט, לדיוקן שנתן הרב לאדם הראשון והשני בספרו של הרטמן. הרטמן מציע הערכה הרבה יותר חיובית של אדם השני, אבל הוא עושה את זה רק בגלל שהוא משנה את הדיוקן שיצר הרב, והוא בכך שהוא מגביר את הנקודות החיוביות וממזער את השליליות. כלומר, שיש לנו כאן ביטוי שמאלני יותר של האדם האורתודוקסי. אני אסכם בהבחנה שלמעשה מחברת את כל הנקודות שלי יחד. כל שלושת ההוגים, על אף ההבדלים שלהם, שייכים למשפחה אחת. בדרך כזו או אחרת, הם למעשה מקטינים את האמירה של הרב שרק ההתגלות עצמה היא הבסיס.
להליכה בדרכי האל. אולי זה נבע מהעובדה שהם קראו את איש האמונה הבודד לאור כל כתבי הרב האחרים, וכאן עולה השאלה, כשמסתכלים על הקורפוס הכללי של הרב, מדוע איש האמונה הדתי הוא אותו אדם, אותו איש, אותו אישה בודדים? וזה נושא לדיון אחר. לאט חיים, אנחנו עוברים להרצאה השנייה ואת הדיון נקיים בסופה. ההרצאה השנייה של פרופסור חנה קשר מהמחלקה לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן. פרופסור קשר במשך שנים חקרה, אם אני מבין נכון, את הפילוסופיה היהודית בעיקר בימי הביניים ואת הפרשנות הפילוסופית. רחל ביוספי בן כספי, כפרשן פילוסופי, הדוקטורט שלה, שולחן הכסף שיצא ביד בן צבי בתשנ"ו, ולאחרונה ספר שירחה עם שותפים מבר אילן על אברהם אבי המאמינים, דמותו בראי ההגות לדורותיה, וכמובן אין סוף מאמרים על רס"ג, הרמב"ם, ריה"ל ושורה של הוגים אחרים, וגם נגעה בהוגי העת החדשה, ליבוביץ', וכמובן ענייננו הרב סולובייצ'יק. פרופסור קשר תדבר היום על כתבי הרב סולובייצ'יק והקורא הישראלי. כדי להמחיש את הדברים ואולי ללכת בדרכיו של הרב סולובייצ'יק, כפי שציינו כאן, שכתב הרבה דברים מחוויותיו האישיות, אציג אותם כאן מניסיוני האישי. במסגרת שלושה קורסים באוניברסיטה לימדתי שלושה מחיבוריו של הרב סולובייצ'יק. בכל אחד מקורסים אלה נכחו עשרות סטודנטים, רובם חילונים. בקורס שדן בפרשנות פילוסופית למקרא, קראנו בצוותא קטעים מאיש האמונה הבודד, אשר הציגו אינטרפרטציה לסיפור אדם הראשון. לאחר שנותחו אדם, חווה והנחש כדמויות אלגוריות לנמשלים ברוח הפילוסופיה העתיקה של אפלטון ואריסטו, היה בדיונו הדיאלקטי של הרב סולובייצ'יק על האדם הכובש המוחצן והאדם הבודד המופנם כדי ליצור הזדהות רגשית של ממש. בקורס אחר שעניינו אמונה וכפירה, קראנו חלק מן המאמר וביקשתי משם. לאחר שנדונו בפירוט הוכחות אנכרוניסטיות למציאות האל, דבריו של הרב סולובייצ'יק על האמונה הדתית כחוויה בלתי אמצעית, היו בגדר משב רוח רענן על נפש יגעה. בקורס השלישי אשר הוקדש לבעיית הרע, בתום סקירה ביקורתית על פתרונות מתייחים למדי לשאלת הסבל האנושי, הדברים הכנים שנכתבו בפתח כל דודי דופק על ידי הרב סולובייצ'יק היה בהם כדי לבטא מצוקה כנה ונוגעת ללב. עם זאת, הקורא הישראלי המעיין בחיבוריו אלה של הרב סולובייצ'יק, בחיבוריו אלה ואחרים, עשוי לגלות כי הדרך להבנתם אל נכון ולהזדהות עמם רצופה במספר מהמורות. שתי הראשונות שבהן עניינם בכך שהקורא הישראלי דרך כלל יעדיף לקרוא עברית, ובאמת ההרצאה הזאת מכוונת לאלה שהורידו את האוזניות אחרי ההרצאה הקודמת. הדיון באמת יעבור בעיקרו מן הקל אל הכבד. על המאמורה הראשונה כבר נכתב לא אחת, כאשר המו"ל הישראלי האורתודוקסי של המהדורה העברית ביקש להכשיר את כתביו של הרב האורתודוקסי האמריקאי, והשמיט אי אלו התבטאויות אשר צרמו כנראה את אוזנו הענינה והשמרנית. כך כידוע נתקצר הכותר איש האמונה הבודד, כאשר התואר הבודד הוסר ממנו. והושמטה הקדשה על האישה לטניה, אישה בעלת גבורה עילאית, כבוד נשגב, מחויבות מלאה ואמת ללא פשרה. מן דחר שמי במהדורה העברית. וכבר צוינו הדברים במאמרו של רקפת רוטקוף. המאמורה השנייה היא של התרגום. נדגים את הדברים תוך עיון בדרשה על בריאות הנפש וההלכה אשר הושמעה בניו יורק ב-1960. יש בדרשה הזאת כדי להעמיק בהבנת תפיסת הרב סולובייצ'יק את בעיית הרע. מצוי בידינו תמליל במכונת כתיבה של דרשה זאת שהושמעה ב-1961. בדפים שאצלכם אתם תמצאו את
את הצילומים ממכונת הכתיבה, תזהו אותה מהר מאוד. תרגום לעברית שנעשה על פי תמליל זה ונכלל בקובץ אדם ועולמו בתשנ"ח, ומאמר באנגלית על סמך עותק של כתב היד שפורסם בתורה ומדע ב-1999. על התרגום לעברית נכתב כי עבר עריכה מדעית, ונדמה לי שזה אחד הדברים היחידים שנאמר עליהם כך. הקורא העברי נתקל באמירות מעורפלות המשובצות בצמדי מונחים, עניינים ותמות. למשל, לעומת זאת, 1, 2 ו-3, אם נפנה תשומת ליבנו מהעניינים ההלכתיים אל התמות האקסיולוגיות, הטקסט המקראי היסודי המכיל את רעיון השבת במסגרת ההתייחסות העניינית, והקורא העברי לא יכול לדעת מה זה התייחסות עניינית, ותכף נראה מדוע, התמות המשמעותיות בניגוד לעניינים המושגיים. עכשיו, אם תבדקו 1, 2, 3 באנגלית, 1א, 2א, אני מצטערת לכם לא הגיע, ב-3 שלפני כן, תוכלו להבין מה בעצם קרה כאן. בדיקת המקור האנגלי מגלה כי המונח העברי עניין מתרגם את המונח האנגלי טופיק. אולם תרגום זה מתעלם מן ההערה המוסגרת שנכתבה קודם לכן במאמר המתורגם 4a, טופיקל, המילה טופוס ביוונית משמעה מקום. הרב סולובייצ'יק משתמש במונח הנגזר ממילה זו כדי לציין את זיקתה של ההלכה הזו למציאות הקונקרטית הגלויה. ההלכה קשורה למקום ולזמן הקונקרטיים, ולפיכך נכון לכנותה טופיק. מאחר שלא מצאנו תרגום הולם, העדפנו להשאיר את המילה היוונית. הופתח. ההערה מבטיחה לקורא כי המונח טופיק לא יתורגם אלא יכתב כמות שהוא, כפי שהדבר אכן נעשה לפרקים. שכן הרב סולובייצ'יק הבהיר שהוא משתמש במונח זה במובנו היווני כמשטח עליון. אם תמצאו את זה בהערה 4, top surface, כנגד התמה שהיא בגדר השורש. העורך המדעי העדיף משום מה לתרגם top surface למקום, כאשר איבד בכך את ההנגדה לשורש. במאמר בקובץ אמונה בזמנים משתנים תורגם על ידי העורך המדעי המונח לשטח, אך המשמעות לא הונגדה לשורש אלא כאריה, לשטח מוגבל, כנראה בדומה לפרשנותו בהערה. בין כך ובין כך, התרגום לטופיק בתרגום העברי הוא כאמור עניין, והקורא אשר נתקל בצירוף מסגרת ההתייחסות העניינית איננו יכול להבין כי הכוונה היא להלכה הטופית בדן הרב סולובייצ'יק. ההבחנה בין ההלכה הטופית להלכה התמטית איבדה בתרגום העברי את מקומה. במאמר זה הקורא העברי גם נתקל בשיפוץ קל. במקור, הערות 6 ו-7, קיימת הבחנה בין ההלכה הטופית במשנה תורה, זה קוד, על הלכות אבל שבה, ובין הגישה התמטית של מורה נבוכים על נשיקת המוות הקסומה שבחתימתו. בתרגום שופצו הדברים, כאשר הרמב״ם זוהה רק כמתרגם מורה נבוכים, ואילו דיני אבלות שכמותם כאמור ניתן למצוא במשנה תורה מייצגים כביכול גישה מנוגדת לרמב״ם. לעתים באופן כותבי ניתן למצוא בקטעים מתורגמים, למשל ב-8, סרבול מעורפל של שגיאות דקדוקיות לצד החלטה שלא להשתמש במונחים עבריים מקובלים. התהליך המורפולוגי של הריאליזציה העצמית מן הפנים אל החוץ היא טיפוסית לפעולה הרוחנית. כל קורא עברי יודע שריאליזציה עצמית זה מימוש עצמי, כשאתה צריך לקרוא ריאליזציה עצמית, אם אתה דובר עברית, אתה די מתקשה בעניין. עם זאת, עניינו העיקרי של הדיון לא יהיה בשתי מאמורות אלו שנוצרו על ידי המתווכים, אשר הן לעתים בגדר אנקדוטות בלבד, אלא בשתיים האחרות. המאמורה השלישית במניין זה היא מאמורת הנמען. חלק מחיבוריו של הרב סולובייצ'יק הן דרשות בפני קהל שומעים, מוגדר דרשות שהועלו על הכתב. דרשות אלו הופנו ליהודי האורתודוקסי המודרני אשר חי בארצות הברית. הן אינן בעלות אופי עיוני תיאורטי טהור, יש בהן נימה חינוכית מעשית, והן מוגנות במידה רבה בזמנן ובמקומן. כך למשל, בכל דודי דופה, קורא הרב סולובייצ'יק תיגר בין היתר על אי הענותם המספקת של יהודי ארצות הברית לפסוקת אחיהם. אי הענות זאת התבטאה בהיעדר לחץ מסיבי לדעתו על נשיא ארצות הברית להפציץ את מחנות ההשמדה, ובאי מתן תרומות נדיבות ליישוב בארץ ישראל בראשית דרכו. כאן עשוי הקורא הישראלי לחוש כי אינו המען הראשוני לדרשה ספציפית זאת, כאשר בראשונה חש הוא כי הדיון בבעיית הסבל הוא עניינו האישי. לעתים הבעיה מתעוררת דווקא כאשר הקורא הישראלי נעשה לכאורה שותף לקהל היעד של הדרשה, וכאן זה
בעייתי יותר. כאשר הרב סולובייצ'יק פונה ליהודי האורתודוקסי בארצות הברית, דן עמו במצוות יישוב ארץ ישראל בחמש דרשות עמוד 88, או אומר לו, וזה יותר קשה קצת לישראלי לשמוע, בחמש דרשות עמוד 34, הקברים שלנו נמצאים באותם בתי הקברות הצבאיים, והקיבוצים שלנו נמצאים בשכנות אחד לשני. דברים כגון אלו עלולים לגרום לקורא הישראלי להרמת גבה. קושי רב יותר מצוי באימוץ הלקחים אותם מסיק הרב סולובייצ'יק מן השואה. הלקח הראשון אותו מציע הרב סולובייצ'יק ללמוד הוא כי האדם מסוגל ללבוש בגדי שטן, פרקים במחשבת הרב עמוד 135, וכי אומה שלמה יכולה להשתגע, אדם ועולמו עמוד 66. ללקח אוניברסלי זה עשויות להיות השלכות מוסריות גם על אדם מישראל כאשר יש לאל ידו להשחית, ואדם הישראלי יכול לדעת את זה. אולם הרב סולובייצ'יק נמנע מיישום חינוכי בכיוון זה, שכן הוא מדגיש את הלקח הנלמד מן השואה בהדגשת הנרדפות היהודית הנצחית. מפלצות בלבוש אדם, אף על פי שהן בחזקת סכנה ואיום לכל האנושות, מתמקדות משום מה בשנאת היהודים, באורח פלא נתונה מחשבתם קודם כל היהודי. את התפיסה כי עם ישראל נמצא תמיד בצד הנפגע ולא הפוגע, ניתן להשלים את דבריו של הרב סולובייצ'יק בהקשר אחר, בהם הוא מדגיש את האופיו המוסרי המיוחד של הציבור היהודי. אדם מישראל הוא בעל רחמים ובעל צדקה, ואינו יכול לראות בסבלו של חברו. ימי זיכרון עמוד 151. הרגישות היהודית המיוחדת בענייני מוסר נעשתה טבע בישראל. דברי השקפה עמוד 222-223. יצוין כי דווקא בספר הכוזרי לרבי יהודה הלוי, א' ק' י' ההוגה שבשיטתו הודגשה הטענה כי העם היהודי הינו בעל איכות על על שאר העמים, מביע החבר היהודי הסכמה בצער להסבר לפיו ההתנהגות הפסיבית של ישראל היא תוצר של נסיבות היסטוריות, וכאשר תמצא ידכם, תהרוגו. אך יתרה מכך, תוך כדי דיון בנושא זה, מרחיב הרב סולובייצ'יק בשם אביו את תכולת השם עמלק. כל אומה שמדיניותה להשמיד את העם היהודי היא עמלק. פרקים במחשבת הרב עמוד 136. היטלר וסטלין, שם. נאצר והמופתי, דברי הגות והערכה עמוד 50. החלת דין עמלק על השלכותיה, מחייה טוטלית של זרעו, על אויבי ישראל לדורותיהם, יש בה משום בעייתיות מוסרית כאשר ניתן ליישם דין זה ללא מעצורים. הדים לכך כבר נשמעו היטב במחוזותינו. לגבי המאמורה הרביעית, ניתן ליישם על כתיבתו של הרב סולובייצ'יק את דבריו של יוליוס גוטמן על ספר הכוזרי, לפיו חיבור זה הוא בגדר וידוי אישי של מחברו. הרב סולובייצ'יק אכן מציין באחדים מחיבוריו כי הם בגדר סיפור של דילמה אישית או מונולוג. הוא מודע לכך שאין הוא מציג טיעון אשר ניתן לבדוק את תוקפו באופן אובייקטיבי. אם קהל שומע יחוש שפירושים אלה יש להם עניין להכרותיהם ולרגשותיהם, יהיה זה סחרי. ברם לא יעלם אם מחשבותיי לא ימצאו הד בליבותיהם של שומעי. ואכן, חוקר ידוע כבר הפליג בשפחו של הרב סולובייצ'יק בעניין זה. הוידוי או האקספליקציה העצמית כסוג של התפלספות, מהווה, צריך להיות מהווים, נקודת מפנה עמוקה במסורת הפילוסופית היהודית. מבחינה זאת, הרב סולובייצ'יק ממשיך את המסורת הקירקגוריאנית. דווקא ההסת אל הסובייקטיביות מאפשר את הביסוס חדש של העולם הדתי. ואולם דומני שההוגה שהביא למלוא המיצוי את ההסת אל החוויה הדתית היה קירקגור, שהשפעתו גם על הרב סולובייצ'יק ניכרת ביותר. אמונה בזמנים משתנים, עמודים 464-467. אולם חוקר זה פתח בשבח וסיים בגנות. היעדר הפתיחות וההבנה כלפי העולם החילוני מתבטא בעובדה שהרב סולובייצ'יק נוטה לעצמו פטרונות על האמת וקובע נחרצות ביחס לאדם המודרני והיהודי החילוני בפרט, כי הוא מחפש את האל שלא מדעת. דומני שהתייחסות כזאת שיש בה במובן מה דה-הומניזציה של הניסיון האנושי של הזולת. טענה לגבי אי פתיחותו של הרב סולובייצ'יק כלפי היהודי החילוני שאינו שומר מצוות הושמעה כבר לפני עשרות שנים על ידי רוטנשטרייך, אך כאן הדברים שונים. חוקר זה פתח קו של השוואה בין הרב סולובייצ'יק בדברי הערכתו ונמנע לעשות זאת בדברי ביקורתו. שכן גם בדבריו של קירקגור ניתן למצוא גישה פטרנליסטית דומה ביחס לאדם החילוני המודרני.
ואני קוראת מקירקגור, המושג האימה. חייו של כל אדם מבוססים על הדתי. הרוצה להכחיש זאת, הופך הכל למהומה. שאנשי דורנו ביחס לדתי הם בדרך כלל כעיוורים מלידה. גישה פטרנליסטית מצויה גם אצל מרטין בובר, הטוען כי גם האדם המדמה בנפשו שכופר הוא באלוהים, אף הוא קורא לאלוהים. הטענה כי אדם החילוני הוא דתי שלא מדעת, איננה נחלתו הבלעדית של הרב סולובייצ'יק בין האקזיסטנציאליסטים הדתיים. לא מן הנמנע איפה להניח כי קיימת זיקה בין אופן ההתפלספות האקזיסטנציאליסטי, האישי, הסובייקטיבית, ובין ההנחה היוצרת הכללה בלתי מנומקת מטבעה של התחושה הפרטית. התפלספות אקזיסטנציאליסטית שהיא בגדר וידוי אישי מוכלל, עשויה איפה להניח כי תחושות פרטיות אלה הן בגדר נחלת הכלל, וכפי שהפתיר פעם אחד ממוריי המובהקים, עם אקזיסטנציאליסט אפשר להזדהות, אך לעולם אין להתווכח. שכן במידת מה ניתן להכיל את דבריו של רבי יהודה הלוי על האדם המוטבע, המשורר או האומן בכלל, אשר יוכל ללמד מוטבע כמוהו ברמז מועט, הכוזרי היטת זין. דרך ביטוי יצירתית אישית זאת עשויה ליצור תהודה רק בתנאים תואמים, כאשר התלהבות של הזדהות עשויה להתלקח מאישו של היוצר בקרב מי שיש בו ניצוץ. לפיכך, כאשר הרב סולובייצ'יק גוזר גזירה שווה מעצמו לגבי השניות המתרוצצת בנפשו בין האדם הכובש ובין האדם המופנם, הדברים דרך כלל נתפסים כרלוונטיים לגבי החילוני והדתי כאחד. לעומת זאת, כאשר הוא מכליל את תחושתו וקובע כקירקגור וכמרטין בובר כי הדתיות היא מנת חלקו של כל אדם שאינו מתנכר לעצמיותו, הכללה זו אינה מתקבלת על ידי מי שאינו מוטבע כמוהו. מהו מעמדו של הרב סולובייצ'יק בציבור הישראלי? בשבוע שעבר נכתב משמו של הסופר חיים באר, כאילו הייתה נוצרת ישיבה ברוחו של הרב סולובייצ'יק במקום הישיבה שנוצרה על ידי הרב קוק, היו פני מדינת ישראל שונים. אולם גם אם לא נתייחס לאספקט הפוליטי, הרי דומה שניתן להעמידו בין שלושת המעצבים הגדולים של ההגות האורתודוקסית הדתית. על דרך הסכמטיזציה שכבר צוינה לפחות בחלקה, ניתן לומר כי שלושה הוגים אלו התייחסו לערכים השונים באופן הבא. הראשון שבהם הרב קוק, כמיסטיקאי, דן אותם לסינתזה כאשר הניח כי כל הערכים, ואף אלו הנראים כמנוגדים זה לזה, מתאחדים במקורם האלוהי, ויש לראותם כקוניונקציה אידיאלית של זה לצד זה, כאשר לכל אחד מקומו הראוי לו. פרופסור ישעיהו ליבוביץ' הניח כלוגיקן את חוק השלישי הנמנע. משמע, אם לפנינו הערכים A ו-B, הרי ש-B בהכרח איננו A, ואנו מצויים בדיסיונקציה של O-O, המחייבת אותנו להכריע ביניהם. הרב סולובייצ'י כאקזיסטנציאליסט דן את האדם הקרוע לדיאלקטיקה מתמדת בין העולמות הערכיים, אשר כל אחד מושך את האדם לעברו בקריאה כולו שלי, וכל אחד ילמד תורה ממקום שלי בו חפץ. תודה רבה על שיעור מאלף ברגישות גיאוגרפית והגות יהודית. ויותר מזה, אני מניח שזה תקדים שאני לא יודע אם אי פעם נזכה לראות אותו, שלמישהו יש 25 דקות והוא לא מנצל אותם עד תומם, אז זה דבר מופלא. העניין פתוח לשאלות, הערות, תגובות, ואנחנו כמובן ניתן למרצים להגיב במידת העניין. בבקשה. This is a question to Larry. Oh, Chaim Waxman. Question to Larry Kaplan. As I understood you, Larry, you were critical of אתה ביקרת את שץ בעיקר על שני דברים שנעוץ למעשה משרשים את המשמעות האתית של היצירתיות של והלכת בדרכיו, בעוד שהרב נועץ את זה וכבשוה. הוא לא נועץ את זה, ואמרת שזה למעשה היצירה
יצירתיות לא מגיעה למשמעות או לא מקבלת משמעות אתית עד האדם השני. על פי הרב, דיוויד אולי לא צודק בכל מה שקשור לבהלכת בדרכה. למעשה, אני ואתה היינו יחד לא כשהרב, אלא כשהאחיו קבע את מצוות היצירתיות בווקיבשוה, אם אני זוכר באותה ארוחת ערב ב-1963. מה, אתה רוצה שכולם ידעו בני כמה אנחנו? אני תוהם, כן, לגבי הרעיון הזה, שהיצירתיות היא למעשה מקבלת משמעות מוסרית רק לאחר אדם השני. אנחנו חוזרים, שמי יעקב פוגלמן. אנחנו מדברים שוב ושוב על ההשפעות של סולובייצ'יק על הקורא היהודי, האורתודוקסי, הלא אורתודוקסי. למעשה, לדעתי, מרבית האנשים בכלל לא קוראים שום דבר. לא שהם לא אינטליגנטים, לא שהם לא מסוגלים להבין את זה, אבל החיים המודרניים הם כאלה שהם נסבים סביב משפחה וקריירה, ולמעשה אלו גוזלים את זמנם של האנשים. וכשאני, כשקיבלתי את ההזמנה למפגש הזה, הרגילתי שרבים האנשים בכלל לא שמעו על זה אף פעם, לאור העובדה הזו, מכיוון שהרב סולובייצ'יק אינו כוכב טלוויזיה, אלא כסופר שמצוטט על ידי סופרים אחרים, איזה אחוז של יהודים אינטליגנטים ומשכילים, לדעתכם, באמת קוראים משהו מכתביו של סולובייצ'יק? תודה. אני לא הבנתי אם מנסה למצות את הסיבות למה אין נגישות של הרב סולובייצ'יק לקורא העברי, אבל אני רק רוצה להעיר שבכתבי הרב קוק יש כמעט אותן בעיות, שפה אנכרוניסטית, התייחסות לאירועים לא משמעותיים, התייחסות למציאות, כתיבה על דור אחר, על מלחמה אחרת וכו', ואני חושב למען דפליג שכתבי הרב קוק נקראים ומשפיעים וכו'. זאת אומרת, אז אני פשוט מציע שהסיבות הטכניות שיירתם אולי קיימות, אבל הם לבדם אינם הסבר מספיק למיעוט השפעתו של הרב סולובייצ'יק בקהל הישראלי. נח עוד שתי שאלות ואז נעשה סיבוב תשובות ואפשר להמשיך הלאה. בבקשה. אתה שאני מריץ אותך. אתה היחידה שמרוויחה מהכושר. שמואל דרשוביץ, יש לי הערה לפרופסור קפלן, מותר להמשיך בעברית או אתה מעדיף באנגלית? עכשיו, אנחנו שמענו כבר היום השלישי על הנושא של אדם אחד ואדם שני, אבל יש כמה היבטים אחרים שאני לא חושב מופיעים בספרו, אבל בשיעורים שלו, שהוא מפרש את זכר ונקבה, ברא אותם, כשתי תכונות בכל דבר בעולם, כולל הקדוש ברוך הוא. וזאת אומרת, התכונה הזכרית והתכונה הנקבית. וזכר בא מהארמית דוקרה, שזה דוקר, שזה המשפיע, ונקבית בא מנקף, שזה המושפע. ובכל דבר יש, גם בגבר, גם באישה, כולל הקודש ברוך הוא, יש האלמנט שמשפיע ומושפע. אולי אתה יכול להתייחס לזה במסגרת ממה שאמרת. אוקיי, עוד שאלה אחת למעלה. נניח סיבוב נוסף. שאלה לפרופסור קשר. מאיר פרץ. תוכלי להבהיר בכל זאת מה ההבדל בין הרב סולובייצ'יק של הרב קוק בגישה לציבור החילוני, כי את תיארת את הגישה של הרב סולובייצ'יק, גישה די פטרניסטית שהרבה יותר עומדת מזוהה עם הרב קוק, במה שנקרא אהבה החונקת של מרכז הרב, שהחילוני בסוף יהיה דתי, אבל באיזשהו מובן כה דתי בפנימיותו, אצל הרב סולובייצ'יק
אני לא חולק שיש מקומות, כמו שאת אומרת, אבל יש גם תחסויות יותר תחסות אליו כיריב אמיתי. זאת אומרת שיש בחמש דרשות את הדימוי הזה לגבי העקדה, שהוא הולך עם הנער, ואז הוא אומר, הוא מסיים שם שבסוף אתם תשבו מחמור. זאת אומרת, יש נקודה שנפרדים. זאת אומרת, לחינוני יש את הגישה שלו, לדתי יש את הגישה שלו, וזה לא שהוא מחכה ליום שבו הם יחזרו בתשובה או משהו כזה, לפחות לא בטקסטים האלה. תודה רבה, אנחנו ניתן למרצים להגיב ונמשיך. Before I respond to the להערות שהועלו, הייתי רוצה להעיר הערה אחת להרצאתה של פרופסור קשר בהתייחס לכל דודי דופק ועמלק והבעייתיות שכל מדינה שרוצה להחריב את ישראל הופכת להיות עמלק. אני תרגמתי את כל דופק לאנגלית ב-1992 באוסף של תגובות לשואה, והערתי כמה הערות בסוגריים, אבל באותו ספר סטנלי בוילין כותב, הוא שהיה אחד מהתלמידים החשובים של הרב, אני זוכרת אחת השאלות שלו בשיעורים, והרב אמר, אם בוילין שואל שאלה, כדאי להקשיב. והייתה שם אין הסכמה שכזו. אי אפשר היה להתעלם ממנה, ובמאמר הזה בוילין מצטט את הרב, אני לא זוכרת הפרטים כרגע, אבל במקום שבו הרב מנסה לסגת או לשנות ולהגיד, זה לא בדיוק המלאק מכל בחינה, ואולי יש רק איזשהו קשר למלחמה, ואולי זה לא תמיד תקף בימינו וכו' וכו'. ואז שאלתי את בוילין, איך אתה בכלל יודע את זה? והוא אמר, אני דיברתי עם הרב, זה לא היה ממקור שני, אני דיברתי איתו באופן אישי, וזה מה שהוא עצמו אמר לי, כך שהתרגום שלי לאנגלית יצא כעת כספר נפרד שנקרא אמונה וגורל, וההערה האחרונה לגבי המלאק, הוספתי את הערתו של בוילין בסוגריים לתרגום לאנגלית, שהוא מתייחס לדברי הרב, וחשוב מאוד לשים לב לדבר הזה, ואולי גם בהוצאה העברית יש להוסיף את ההערה הזו של בוילין. לכן הזכרתי את זה, אני לא זוכר את הפרטים, אבל אולי כדאי לבדוק את הפרטים בספר, או לראות את המאמר המקורי של בוילין. בהתייחס לנקודה של פוגלמן לגבי מה שאמרתי בהערות הפתיחה שלי לגבי פרופסור קפלן, אני מתייחס לתרבות העילית, לתרבות גבוהה ועל ההשפעה של הרב על לסקי, על שץ, על דיוויד הרטמן, והשאלה היא מה ההשפעה של הרב על האוכלוסייה הכללית. גם קימי קפלן את מה שהוא עושה לתרבות החרדית, אנחנו מדברים על תרבות אורתודוקסית מודרנית, אולי שם אפשר למצוא תשובה לשאלה הזאת אם נראה מה ההשפעה שם. בהתייחס לחיים וקסמן וסם דרשמן, אתם צודקים, אבל אני הייתי מאוד זהיר, אני אמרתי יצירתיות, היצירתיות לפחות באיש האמונה הבודד אין בה שום משמעות אתית, ערכית, מוסרית. כוח היוצר, החיקוי של האל ביצירה עצמית הוא בוודאי מוסרי, וגם במקומות אחרים יש לזה היבטים מוסריים, אבל אני הגבלתי את עצמי רק לאיש האמונה הבודד, וכנ"ל נכון גם לגבי מה שסם גרשמן אמר, ונכון, אתם צודקים בהרבה מאוד מאמרים אחרים בברכות ביהדות, אותה צניעות, אותה גדולה, ובעיקר הברכות ביהדות. בקתרזיס יש לנחם את רעיון הצמצום, ויש שם חיקוי של האל,
אלוהים הוא גם גברי ונשי, וגם האדם צריך להיות גברי ונשי. אבל לא באיש האמונה הבודד, וזה היה נושא ההרצאה שלי, אני לא חושב ששם זה מופיע, ושמוסר הוא לא חיקוי של האל, אלא חיקוי החוק האלוהי. למעשה, הביקורת שלי למעשה נתמכת על ידי הנקודות שלכם, שאיש האמונה הבודד הוא באמת אותו אדם יוצא דופן. אין בו את כל המרכיבים האחרים, הזכר והנקבה מעלים נקודות שונות לגבי איש האמונה הבודד, וזה נושא להרצאה נפרדת. I'll try to answer, to respond to some of the questions. תן היחד. נשאלתי לגבי ההשפעה שלו, והאם ביקשתי לומר מדוע הוא לא השפיע, מדוע הוא כן השפיע. לא ביקשתי לומר את זה. גם ההרצאה שלי הייתה כתבי הרב סולובייצ'יק והקורא הישראלי. וזה לא במקרה, לא והישראלי, אלא הקורא הישראלי. מי שכבר הגיע והוא קורא. וזה מעט מאוד. זאת אומרת, פשוט הבאתי רשמים שלי שנפתלתי בהם כשאני מביאה בקורס של סטודנטים את הטקסטים של הרב סולובייצ'יק. אגב, הבאתי גם טקסט ממש בסמוך של הרב קוק. אני רוצה לנחם אותך. זה לא הייתה תהודה אדירה. כשאמרתי את המשפט אחדות כוללת שכל קוקניק מתנענע איתה, הם לא ידעו על מה אני מדברת. אז לא צריך כל כך להתנחם בזה או בזה, זה לא. זאת אומרת, מה שרציתי לומר, ברגע שהאדם רוצה לקרוא, הישראלי, קורא עברית, רוצה לקרוא את הרב סולובייצ'יק, האם יש כמה דברים שהוא נתקל בהם, ובהחלט לא רציתי למצות את הדברים, אלא פשוט לעשות איזה של רשימה של דברים שנתקלתי בהם. אתה ציינת, פרופסור קפלן ציין, לגבי המלאק והקהל. זה הזכיר לי, אולי זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה הזכיר לי במידת מה. ישנו משפט של הרב קוק, כאן משווים את הרב אני יוצרת תעודה. טוב, ישנו משפט מאוד מפורסם של הרב קוק, שהיחס בנפש היהודי ובנפש הגוי הוא יחס יותר... יש הבדל יותר גדול בין נפש האדם ונפש הבהמה. וזה משפט מאוד מאוד בעייתי. ואחד המאמרים שנכתבו בעניין היה המאמרו של יואל בן נון, שלא מדובר בפרט, אלא מדובר בקהל וכן הלאה וכן הלאה. זאת אפולוגטיקה די מוצלחת. האם זה יעבור לקהל? זאת אומרת, האם הדברים כפי שהם נאמרו, בלי ההסתייגויות הפרטיות או הפרשנויות או כל הדברים האלה, אין להם שורשים הרבה יותר עמוקים בציבוריות מאשר אחרי כל האפולוגטיקה הזאת? כי לקביעה הזאת שהמלאק זה כל אחד שתוקף אותנו, אמרתי את זה ברמיזה, אבל הישראלים שכאן בוודאי יודעים טוב מאוד למה אני מתכוונת. כשמחיית המלאק הופכת למלחמה מוצדקת, יש כאן בעיה, וכשתולים את זה ברב, וזה לא משנה אם הם חסידיו לכל דבר או חסידיו של מישהו אחר, אבל יש להם אסמכתה, בהחלט נוצרת בעיה, ואני לא יודעת אם זה יפתור, אם ההערה הזאת בעברית תפתור את הבעיה. Yeah. כן, סליחה. I was just pointing this out. I don't think it would make זה, אני לא חושב שזה יהפוך את זה ללא בעייתי, אולי זה יהפוך את זה למעט פחות בעייתי. And as האמת היא שלא עמקתי בזה בהרצאה. יש כנראה הבדלים, יש כנראה פטרונות. הזכרתי את רוטן שטרייך שבספרו על המחשבה היהודית בעת החדשה קרא תיגר על כך וכעס מפנימיותו על כך, כעס מתוך עצמו על כך. במאמר אחר הדברים הודגשו. באיזה מידה יש הבדל בין שבו לכם פה עם החמור של הרב סולובייצ'יק וראיית החילוני כמי שמשתתף במפעל הציוני אצל הרב קוק, וגם אצל סולובייצ'יק הוא משתתף. אני לא עמקתי בהבדלים ביניהם. יכול להיות שיש מקור לבדוק האם יש הבדל, מה ההבדל, מה המשותף ומה השונה. אלא אני חושבת שהיו השאלות.
לנו זמן לעוד כמה שאלות, אז אם יש, בשמחה. לא, לא, לא שומעים אותך, זאת הבעיה. כן, אגב, כשבדקתי לגבי הסטודנטים שלי, התברר שהסטודנטים למדו את איש האמונה, אבל לא למדו בבית ספר משהו של הרב קוק. אולי זה היה אקראי, אבל לא שזה שינה אצלם הרבה. כן. טוב, בבקשה. תועיל בטובך, פרופסור קפלן, לא הבנתי בדיוק מה היה התירוץ לגבי השאלה עם המלאק. חנה הבין, אני לא הבנתי, אז מה בדיוק הוא ענה לשאלה שעלתה כאן לגבי המלאק? לא הבנתי את התשובה. מה הוא ענה לסטודנט הזה שאמר ששאלותיו חשובות? לא הבנתי את התשובה. בבקשה. שאלה של בעלי בתים, לא של הקטמאים. מספרים על הבשט שהוא חלם שאחד החסידים כותב ספר על הדברים שהוא אומר, וורטלך בשבת, קם בבוקר, נכנס לבית המדרש, אמר מי כותב את הדברים שלי? הצביע החסיד, תראה לי מה כתבת. הוא מעיין, שום דבר מה שכתבת אני לא אמרתי. עכשיו אני מבין גם מדוע המשפחה של הרב סולובייצ'יק התנגדה שיוציאו את הספרים שלו, שכן אחד דיבר השם, שתיים זו שמעתי. באמת בספרו של הרב שכטר על הרב, הוא אומר יש קרי ויש כתיב, מה שהקרי זה לא הכתיב, מה שהכתיב הוא לא הקרי. מה אני רוצה לומר? באמת אני באופן הובי, לפני שהולך לישון, קורא קטע מסולובייצ'יק. באמת זה עושה לי את היום למחרת. אני רוצה לומר לכם, אומרים שהבריסקר באמת היה ענק. על הקבר שהוא כתוב איש החסד, ואף אחד לא ידע מזה. אולי אנחנו חוטאים לרב סולובייצ'יק, אולי, אני לא יודע, אני כבעל בית שואל שאלה כללית, אולי אנחנו חוטאים לאמת, והמילים שמופיעות בספר גורמות מחיצה ומשבשים את קלסתר פניו. אני לא יודעים מזה, כי אני קלטתי אותו כאילו היינו מוחקים את התמונה מעל הספרים שלו ומכניסים שם את סאטמר. אני חושב אולי זה היה סאטמר, כי בספר של הרב שכטר הוא באמת דקטיקן, הוא מקפיד על כל קלה כבחמורה, והנה פה הוא מצטייר כמודרניסט בגלל כמה מאמרים. האם באמת זה מה שמאפיין אותו, המאמרים הפילוסופיים הכלליים, או שעולם התורה? כלומר, אני באמת יצאתי מבולבל אחרי הימים האלה, ורציתי לדעת מה נותן לנו את הביטחון שזה קלסתר פניו. אולי באמת הדומיננטיות שלו, אולי זה איש התורה, שבאמת חבל שלא מפרסמים את השיעורים שלו, כי יש כמה, אבל מה שהצלחתי לעיין, באמת הוא ענק בתורה, בתורה. עכשיו, עוד הערה, זה באמת הערה כללית. בקיצור, ברשותך. בקיצור. מה? בקיצור, ברשותך. אוקיי, מה רציתי לומר? אני חושב, הוא הפך להיות אטרקטיבי, בגלל שהוא חצה את הקווים מעולם החרדות, מעולם החרדי, וגילה פן חדש, הנה איש חרדי עוסק בדברים בהשכלה הכללית של העולם. כלומר, אם זה היה הפוך, כלומר, גוי שעוסק בפילוסופיה וכותב כמה שאומרים בתלמוד, אז הקטע הזה היה מושך אותנו. כלומר, יש פה איזה תספוס לאמת, לאובייקטיביות בהתייחסות שלנו אליו. בבקשה.
אני רק בינתיים הגברת שם הצביעה, אז עד שאת עושה את הדרך אני רק רוצה להרגיע את נפשך. אני מניח שאם הרב סולובייצ'יק יושב פה גם הוא היה מבולבל. אז זה בסדר, זה טיבו של מחקר. עוד 10 דקות. אני חושבת שמתבקש פה להזכיר, ואני הקשבתי להרצאות המעניינות, המאלפות והמביאות כבוד לזכרו של רבי סולובייצ'י במשך הכנס הזה. אבל אני חושבת שמתבקש וחסר פן נוסף להסתכלות על הסיבות, או לתת סיבה מדוע לא נפוצה תורתו בצורה שהיינו מצפים לה, ואני אדבר מעדות אישית. אני למדתי תורתו של הרב סולובייצ'יק, לא הגעתי להישגים שהמלומדים פה הציגו אותם, אבל בכל אופן, בתור ישראלית שגדלה פה ועברה את כל התקופה של לפני קום המדינה ואחרי קום המדינה ואחר כך התקופות הבעייתיות שאחרי זה כל המאבקים, קודם כל ההתרשמות שלי הייתה מכל הכנס הזה שרוב באב אני חושבת יש להם היגוי אמריקאי. אני יכולה לציין שזה מומנט היסטורי בכל אופן, לא היינו מצפים לזה לפני 50 שנה, וזה אומר הרבה. אבל לעצם העניין, מדוע, אני רוצה לומר מעדות אישית, מדוע למשל לא הייתי מתעוררת להפיץ את תורתו של הרב סולובייצ'י. אני חושבת שצריך לבדוק את זה מהפן הפסיכולוגי, מכיוון שכאשר אנחנו במציאות הזאת נאבקנו כל הזמן על ההישרדות הקשה מאוד, והיינו אסירי תודה ליהדות ארצות הברית שתמכה בממונה ואפשרה לנו לבצע הרבה דברים שבלעדי הממון הזה לא יכולנו לעשות. אבל בכל אופן היינו שקועים בעולם המעשה, ואני חושבת הרב סולובייצ'יק, יחד עם זה שהוא מזכיר פה ושם, היינו צריכים, כמו ההתנצלות שלו בכל דודי דופק וכו', והוא טוען כלפי היחס של היישוב היהודי אל היהדות האמריקאית, שדבר שהשתנה מאוד, אבל זה פשוט הבדל של מי שחושב על המלחמה שפרצה אתמול ומה אני עושה מחר, או למשל אם אני התרשמתי בהקשר של הדברים שנאמרו פה, חשבתי, היו תוכניות של אלה הם חייך. הסיפורים של החברי בריגדה או חברי הגנה, קידוש השם שאי אפשר להחסיר ממנו את כל הכבוד. ויש הרושם שהרב סולובייצ'י גם בגישה ההיסטורית שלו ובכלל מאיכן שהוא נמצא במחשבה של ההלכה והעיקר עולם ההלכה ולבנות אותו עם אית מרקו, זה היה מחסום גדול מאוד בכדי לחבב אותו, נגיד בצורה במרכאות, אבל ולהתחבר עם תורתו. וכשתלמיד שלו כעס על פרופסור אבי רביצקי, מדוע הוא משווה תמיד עם הרב קוק, אין מה לעשות, הרב קוק הייתה לו תגובה מיידית. זה כבר מחוץ לתחום של המושב הזה ברשותך. האם יש לכם מה לומר? אז בשמחה. With reference to professor, בהתייחס לנקודה, אם אני מבין אותה, התשובה, אני דיברתי על איש האמונה הבודד, אני לא דיברתי על כל דודי דופק, ואפילו לא התבוננתי במאמר הזה מזה הרבה זמן, ולכן אני, את צודקת, אני לא זוכר הרבה מהפרטים, ולכן לא הצגתי אותם, אבל רק אמרתי, תקראי, הוא את סטנלי בויל, תסתכלו במאמרי השוליים, ותראו באיזה אופן זה מתייחס, אני לא יכול לתת לכם תמונה מדויקת, אבל אני כן חושב שהוא התייחס לנושא הזה של עמלק, אני רק לא יכול לומר בדיוק את הפרטים. בכל האמור לגבי הפרסום שלו של ישראל, דיברנו על משה סוקולוב
מתוך רצון להכניס את דבריו לתוכנית הלימודים בבתי הספר בארצות הברית, ועל תמיכה כזו או אחרת שזה זוכה לה, הניסיון למסד את את דבריו, את משנתו, ולהביאה לקהל רחב יותר. שוב, זאת נקודה שדייוויד הרטמן כבר העלה, הוא ודאי יכול להציג את עצמו היטב, או אפילו להציג דברי נגד, אבל מה שאבי רביצקי אמר, הרמב״ם, צריך להפריד בין הדבקים. הרמב״ם היה איש הלכה גדול ופילוסוף דגול, ואלו שמתמקדים רק בהלכה שלו מעוותים את דבריו, וגם אלו שמתמקדים רק בפילוסופיה שלו מעוותים אותו. והרב סולובייצ'יק היה בעל הלכה גדול, אבל הוא היה לו עניין רב בפילוסופיה גם כן, והפילוסופיה וההלכה היו בחלקם לפחות דרך שבה הוא הבין את עצמו. הוא שאל, מה אני עושה כאן? מה המשמעות הדתית של השיעור הזה? וכדי להבין את זה, היה עליו להתמסר לפילוסופיה. כך שאני מניח שעלינו לאחוז בשני הצדדים. אני לא חושב שאנחנו יכולים להגיד שהכתבים הפילוסופיים שלו הם לא תקפים. להפך, אנחנו לומדים גם את השיעורים וגם את החלקים הפילוסופיים, ואנחנו לומדים את השיעור רייכמן, ישנו הרבה מאוד חומר שנלמד, חומרים שונים ממקורות שונים, חלקם ערוכים טוב יותר, חלקם פחות. הכל מאוד מועיל, אבל הכל דורש קריאה מאוד מאוד ביקורתית וטובה. מחוץ כמובן לחומרים שהוכנו על ידי הרב עצמו. Ladies and gentlemen, I thank you for your attention and הפסקה וב-3:15 אנחנו חוזרים לכאן.